כשיש את השילוב של ארבעת הכללים האלה, שהאדם ירגיל את עצמו לאכול מה שבריא לגוף ולא מה שטעים לחך. יוכל להאריך ימים עם בריאות ורעננות אם יקפיד על ההלכה הזו. יפחות כמו רביע מסביעתו, לפני שהקיבה מתמלאת, שם תעצור. תן לה עדיין רבע של רווח, תמלא שלושת רבעי, תשאיר רבע, ואז אתה קם, קיבלת את התזונה הנכונה, אכלת מה שבריא לגוף ולא מה שטעים לחך, לא העמסת יותר מדי, קמת רענן ואתה בריא. יתפנה כשצריך ויתעמל בכל יום. אלה ארבעת הכללים, אדם שלוקח לעצמו, שומר על גוף בריא, מעריך לאורך ימים ושנים. למה זה חשוב כל כך? הרמב״ם כתב את ההלכות האלה בספר ההלכות שלו, היד החזקה. נשאל את הרמב״ם, זה שכבודו רופא זה חשוב מאוד, אבל למה צריך להכניס ענייני בריאות לספר הלכות? תחבר ספר של בריאות, שם תכניס את הדברים האלה. אבל הוא הכניס את הדברים לספר ההלכות שלו. ולמה? הוא כותב שם בתחילת ההלכות, הועיל והיות הגוף בריא מדרכי השם יתברך הוא. זה שהגוף בריא זה חלק מעבודת השם. כמו ששמירת שבת זה חלק מעבודת השם, לימוד תורה זה חלק מעבודת השם, גם שמירת הבריאות של הגוף זה חלק מעבודת השם. כי כשהגוף בריא ורענן, האדם יכול להאריך ימים, ללכת לעוד שיעורי תורה, לשמור עוד שבתות, הוא חי עוד שנה, יש לו עוד המון שבתות שהוא שומר. כל יום שהוא חי, יש לו עוד ברכות שהוא מברך על האוכל, עוד תורה שהוא לומד, אז הוא זוכה לצבור לעצמו עוד אוצרות גנוזים לעולמות העליונים, לחיי הנצח שלו. לכן שמירת הבריאות זה חלק מדרכי השם.